יעלה ויבוא נועם הופמן. נועם הופמן כותב את הדוקטורט בהנחיית פרופסור מנחם לורברבוים מהחוג לפילוסופיה יהודית ותלמוד בנושא משנה תורה והפילוסופיה המשפטית והפוליטית של הרמב״ם. נועם הוא מרצה בתוכנית ללימודי יהדות בקריה האקדמית אונו, הוא מתגורר במכמורת ומאוד אוהב את הים, אבל משום מה עדיין חושב שהוא ירושלמי. לנועם יש כלבה שמאוד אוהבת לברוח מהחצר ולשוטט, אז אם היא נמצאת כרגע בחצר של מי מהנוכחים, הוא מתנצל ויבוא לאסוף אותה מיד כשיסיים. נועם ירצה על הרמב״ם ומדינת ההלכה. אז הדוקטורט שלי עוסק בפילוסופיה הפוליטית והמשפטית של הרמב״ם וביחס שלהם לחיבור ההלכתי החשוב שלו, משנה תורה. או כפי שהוא ידוע בכינויו המוכר יותר, היד החזקה. אני רואה כמה גבות מורמות בקהל, אתם בטח שואלים את עצמכם, רגע, למה בשביל להסביר מה זה היד החזקה, היית צריך להביא את האגרוף של תנועת כך. התנועה שהקים מאיר כהנא, התנועה שנפסלה בבחירות 1988 בגלל מצע הגזעני. לא יכולת להביא אגרופים אחרים, כמו האמוג'י החשוב הזה לדוגמה? טוב, אז כמו שאתם מתארים לעצמכם, זאת לא הייתה בחירה מקרית, ועד סוף הדברים שלי אני גם מקווה שתבינו למה. מראשית תנועת ההשכלה היהודית, בעצם מימי משה מנדלסון שג'רמי דיבר עליו הרגע, מי שאחר כך מכנים את עצמם אורתודוקסיה מודרנית, ראו ברמב״ם דמות מופת. זה נכון גם אצל רבנים וגם אצל חוקרים. כשבדרך כלל החוקרים קודם היו תלמידים של אותם רבנים בישיבות, ואחר כך נהיו חוקרים בעצמם. הסיבה שהאורתודוקסיה המודרנית, שהיא הזרם הכי פתוח והכי מתקדם והכי ליברלי בתוך האורתודוקסיה, הסיבה שהאורתודוקסיה המודרנית אימצה את הרמב״ם, זה בגלל שמצד אחד הרמב״ם היה בעל הלכה. מצד שני, הוא גם היה פילוסוף. ולהיות פילוסוף בימיו של הרמב״ם, זה בעצם אומר להיות איש מדע. כלומר, הרמב״ם שילב בצורה מושלמת בין תורה למדע, שזה בדיוק מה שהאורתודוקסיה המודרנית בעצם רצתה לעשות. הרמב״ם בעצם הפך להיות מה שמאפשר זהות שהיא גם מסורתית, אבל גם באותו זמן מחוברת למודרנה, כי זה מה שהוא היה בזמנו. עכשיו, כדי לעשות את זה, כדי להפוך את הרמב״ם לדמות לחיקוי, האורתודוקסיה המודרנית הייתה צריכה לחזור ישירות אל הרמב״ם, תוך כדי שהם מדלגים מעל לחלקים אחרים במסורת היהודית, שלא כל כך משלבים תורה ומדע. כלומר, כדי להפוך את הרמב״ם לפרוטוטיפ של הדתי הליברל, האורתודוקסיה המודרנית הייתה צריכה לנקוט במה שאני מכנה פונדמנטליזם מימוני. רק שהמסקנות שלי לגבי הרמב״ם הן הפוכות. והמסקנות ההפוכות האלה הן גם די אירוניות, כי זה בדיוק השילוב בין פילוסופיה להלכה, שהוא מה שגרם לרמב״ם להיות הראשון שמפתח את המודל של ההלכה כחוק, שאחר כך הופך להיות הבסיס לרעיון של מדינת הלכה. בדוקטורט שלי אני טוען שבאמצעות משנה תורה, הספר ההלכתי שלו, הרמב״ם רצה לפתוח פתח לכך שבעתיד תוכל לקום מדינת הלכה, מדינה יהודית שתפעל על פי ההלכה. לא בדיוק מדינת הלכה, אלא מדינה יהודית שתפעל על פי ההלכה. הוא עושה את זה באמצעות משנה תורה, הוא עושה כל מיני דברים בשביל זה. היום אני אספר לכם על שלושה דברים. קודם כל, על פי התפיסה המשפטית של הרמב״ם, כדי שההלכה תהפוך להיות חוק, צריך שיהיה גורם אוכף. ועל פי הרמב״ם, זה התפקיד של המלך. כלומר, מלך הוא מי שאוכף חוק, זאת ההגדרה של הרמב״ם במשנה תורה, מי שאוכף את החוק וגורם לעם לציית לחוק באמצעות הטלת מורא. עכשיו, מה שהרמב״ם עושה במשנה תורה זה שהוא יוצר, בניגוד לכל ההלכה שקדמה לו, קובץ של הלכות שעוסק בדיני מלוכה, איך ממליכים, מתי ממליכים, מהם סמכויות המלך. כלומר, הוא מייצר בתוך ההלכה את מנגנון האכיפה. עוד חידוש של הרמב״ם במשנה תורה זה שהוא מביא לידי אחידות של ההלכה. על פי הפילוסופיה המשפטית של הרמב״ם, המטרה של חוק, כל חוק, לא רק חוק אלוהי או חוק דתי, היא להביא לידי אחידות כמה שיותר גדולה בקהילה האנושית, כדי שבני אדם
יוכלו לחיות יחד למרות שונותם הטבעית, שהיא מאוד גדולה. עכשיו, הרמב״ם מסתכל על ההלכה, והוא רואה שיש מחלוקות בכל עמוד ועמוד במשנה ובתלמוד. כן, התלמוד עוסק בדיון ההלכתי, אבל הוא לא מכריע בדרך כלל מהי ההלכה. אז זה עומד בניגוד חריף לפילוסופיה המשפטית של הרמב״ם. אז מה שהרמב״ם עושה במשנה תורה זה להכריע בכל הלכה והלכה, וככה הוא מעלים את המחלוקת וגורם לידי אחידות בהלכה. כלומר, הוא מביא לידי כך שההלכה תוכל להיות חוק בר יישום. עוד דבר שהרמב״ם עושה במשנה תורה שמראה שהוא מאוד רציני לגבי היישום בפועל של כל ההלכה, זה שהוא ממציא מנגנון הלכתי לחידוש הסנהדרין, בית הדין הגדול. זה סיפור ארוך ומורכב, אבל בקצרה, כדי להקים את בית המקדש, וכך להכניס לתוקף את כל ההלכות שתלויות בקיומו של בית המקדש, על פי ההלכה של הרמב״ם, צריך שקודם יהיה מלך בישראל. כדי שיהיה מלך בישראל, צריך שקודם תהיה סנהדרין, שתמנה אותו. כלומר, העובדה שהרמב״ם מחדש, כן, מחדש מנגנון, זה חידוש, כלומר, זה לא היה, לא, אף אחד מקודמיו בהלכה לא טענו שאפשר לעשות את זה. העובדה שהרמב״ם מחדש מנגנון לחידוש הסנהדרין, מראה שהוא מאוד מאוד רציני לגבי היישום בפועל של ההלכה כולה. כן, וזה כולל בעצם גם את הלכות המקדש, הלכות עבדות, הלכות מחיית זכר עמלק, כל ההלכות שאמורות להתקיים בימות המשיח. אז אם נחזור לתחילת הדברים שלי כשהראיתי את האגרוף של תנועת כך, התכוונתי לזה. התכוונתי שבמגרש של הפונדמנטליזם המימוני, האורתודוקסיה המודרנית תמיד תפסיד. זה נכון אולי שמבחינה ביוגרפית, השילוב של הרמב״ם בין תורה למדע, הוא דומה למה שהאורתודוקסיה המודרנית רוצה להשיג. אבל מבחינת התוכן של ההלכה שלו, מבחינת התוכן של הפילוסופיה הפוליטית שלו, הוא מאוד רחוק מהם. דווקא אלו שרוצים להקים את בית המקדש, דווקא אלו שרוצים להקים מדינת הלכה, דווקא המתנגדים החריפים ביותר של האורתודוקסיה המודרנית, הם אלו שלדעתי מייצגים את הרמב״ם בצורה הנאמנה ביותר. תודה רבה.